עמוד ס"ז. שיעורים היומיים חומש תפילין תניא, זה בדיוק כמו השנה, אותה קביעות. כשמשיח יבוא, אז יראו את המעלה של ההודעה והתמימות שכולם מאמינים באמונה טהורה בהשם ברוך הוא, בתורתו ובמצוותיו. תלמוד ההבנה הגדולה ביותר הינה בעלת גבול. אבל ההודעה, אמונה היא רגש בלי גבול. מלך המשיח יסביר בהבנה את המעשה גדול של התמימות, עבודה רצינית ולבבית. זאת אומרת, זה קשור בדיוק בצורה ישירה לחומש של היום, ויגש אליו יהודה, שמוסבר בחסידות ההבדל בין יהודה לבין יוסף. יהודה מלשון הודעה, זה הולך על המעשה, ויוסף זה מלשון הוספה, זה הולך על התלמוד. התלמוד תמיד מוסיף עוד ועוד. ויש מחלוקת רבת שנים שמופיע בגמרא שהייתה עם תלמוד גדול ומעשה גדול. אז כשמשיח יבוא אנחנו יודעים שהמשיח יהיה דווקא משבט יהודה. למה? כי אז תתגלה המעלה של המעשה. אז זה מה שמסביר פה ביום יום. את הסיבה לזה. כי ההבנה היא מוגבלת. גם אם אדם מבין ומוסיף, כמו עניין של יוסף, הוספה בתורה ומחדש ומרחיב ועוד, תמיד בסוף הוא מוגבל בהבנה. הוא לא יכול לעבור את היכולות שלו. כי התורה היא אין סוף. אבל מעשה, שאדם יהודי מבטל את עצמו, מבטל את רצונו, פני רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה בלי גבול. זה הוא מתחבר ישירות לקדוש ברוך הוא. וזה מה שלכן המשיח יבוא משבט יהודה. וכשהוא יבוא, אז הוא יסביר את המעשה גדול של התמימות, יראה עד כמה המשמעות חזקה, עד כמה המשמעות גדולה, משמעות בלתי מוגבלת, זה התמימות, כמו שעובר פה עבודה רצינית ולבבית. וזה חשוב לדעת, כי יהודי לפעמים קשה לו עם זה שאין לו רגש, ואין לו הבנה, ואין לו חיות. אז אומרים לו, תדע לך שהמעשה הזה הוא הגדול. דווקא זה הוא גדול ביותר, יותר מכל ההבנה וההשגה. תניא של היום. היום ה' טבת, זה יום דיד הנצח, זה יום מיוחד. דידן נצח, זה ביטוי מחז"ל, ניצחון שלנו, של התורה, של הקדוש ברוך הוא. מספיק הרב בשבת? כן. רק מישהו בזולי בשר ושבע יין. איזה עמוד בבקשה? עמוד נ"ה. אנחנו מדברים פה בפרק ז' על קליפת נוגה. שקליפת נוגה יכולה לעלות לקדושה ויכולה לרדת לשלוש קליפות הטמאות, וזה תלוי באדם. האדם לוקח, קליפת נוגה זה דבר שהוא באקטיבי, דבר שהוא כשר, שהוא לא מצווה, אבל הוא כשר. האדם יכול להחליט האם הוא מעלה אותו לקדושה או מוריד אותו לשלוש קליפות הטמאות. ומה זה תלוי? תלוי בכוונה שלו. אם הוא אוכל את זה כדי, כמו שאומרים אתמול, להרחיב דעתו להשם, אז זה עולה לקדושה. אך מישהו בזולי בשר וסובי יין, אז עולה לסטייקים, סובי יין, למלא תאוות גופו ונפשו הבהמית, רק כדי למלא את התאווה, לא כדי להשתמש בה לעבודת השם. מאיפה מגיע התאווה? שהוא בחינת יסוד המים, הארבע יסודות הרעים שבה, שמנו מידת התאווה, כמו שאומר בפרק א'. מה קורה? הנה על ידי זה הורד חיות הבשר והיין שבקרבו, שהוא אכל ושתה, ונכלל לפי שעה ברע גמור שבשלוש קליפות הטמאות. וזה נכלל לפי שעה, הוא מדגיש פה שזה באופן זמני, אבל באופן זמני קודם כל מה קורה עם זה? זה יורד לרע של השלוש קליפות הטמאות. וגופו, הגוף של האדם שאכל ושתה לשם תאווה, נעשה להן הקליפות לבוש ומרכבה. אז כל זה לפי שעה. למה זה רק לפי שעה? קודם כל הגוף נעשה לבוש ומרכבה, כי הוא משרת פה את התאוות שהן באו לפני שלוש קליפות הטמאות. אבל מה קורה אחר כך? עד אשר ישוב האדם ויחזור לעבודת השם ולתורתו. כאן נותן לנו את העניין של תשובה, שכשאדם חוזר בתשובה זה חידוש גדול, הוא מגלה לנו פה שלא רק שהוא חוזר בתשובה כדי שהוא לא יעניש אותו, לא רק על זה מדובר. מדובר פה על זה שהוא לוקח את החיות הזאת ומעלה אותה לקדושה. אחרי שהוא הוריד את החיות של קליפת נוגה לשלוש קליפות הטמאות, יש לו את היכולת על ידי תשובה להחזיר את החיות חזרה לקדושה. לא חזרה, אלא להעלות אותה לקדושה. למה זה יכול לעלות לקדושה?
הוא אומר לי, כי לפי שהיה בשר יותר ויין כשר, לכך יכולים לחזור ולעלות עמו בשובו לעבודת השם. כיוון שזה היה דבר שהוא כשר, אז זה יכול לחזור לעבודת השם. שזהו לשון היתר ומותר. מה זה מותר? דבר אסור ודבר מותר. מה פירוש המילה אסור? מה פירוש המילה מותר? יהושע. אסור זה משהו שהוא קשור. אסור זה קשור. קשור. במה הוא קשור? בית האסורים. קשור, במה הוא קשור? בקליפה. בקליפות. ולכן אי אפשר לעלות את זה לקדושה. כמו שאדם מנסה לנסוע עם מים, להכניס לרכב מים. זה לא עובד. לא יכול לעלות לקדושה. לא בדלק. ברדיאטור, לא בדלק. כן, רדיאטור אפשר. אפשר לקרר את הרדיאטור עם מים. אז זה הפירוש, דבר שהוא קשור. קשור בקליפות, אתה לא יכול לעלות אותו לקדושה. אבל דבר שהוא מותר, מה זה מותר? מתיר אסורים, פותח. אז דבר שהוא פתוח, כוונה שהוא יכול לעלות לקדושה. קליפת נוגה פתוחה שיכול לעלות לקדושה, ולכן גם אם הוא הוריד אותה לפי שעה לשלוש קליפות טמאות, הוא יכול להחזיר אותה חזרה לקדושה, כי במקור, בבסיס, זה דבר שיכול לעלות לקדושה. אז הוא אומר ככה, זהו לשון יותר ומותר, כלומר שאינו קשור ואסור בידי החיצונים, שלא יוכל לחזור ולעלות להשם, רק שהרשים הוא ממנו נשאר בגוף. גם כשהאדם חוזר בתשובה, אבל הרושם נשאר בגוף. ועל כן צריך הגוף לחיבוט הקבר, כמו שהתבהר לקמן. טוב, אנחנו בחסידות לא הרבה מדברים על זה, אבל ודאי שזה קיים, וזה אחד מהמקומות הבודדים. אני חושב שהוא מדבר על עונשים כאן ובתניא שנלמד בפרק ח' ועוד יומיים, בעוד 3 ימים, בחלק השני של פרק ח' גם כן, ביום שלישי ורביעי וגם היום. הוא מזכיר את זה, שהגוף צריך לחיבוט הקבר. מה זה העונשים שקיימים בתורה? העונשים זה לא למטרה לשם עונש כדי להרתיע, כי כבר אין את מי להרתיע, שם כולם רוצים לעשות את עונשים. למה יש עונשים בכל מדינה? אלמלא מוראה, איש את רעהו חיים בלעו. אדם יודע שהוא צריך שיהיה לו עונש אם הוא יעשה כך וכך, אם יתפסו אותו, אז הוא מפחד. אז העונש נועד להרתיע. ואילו למעלה כבר אין את מי להרתיע. זהו, שם רואים את האמת. גם הנשמה, אחרי זה אם היא תבוא לפה, אחרי שהרתעת אותה, יש שכחה הכל. יפה, אז מה המטרה? התשובה היא שהעונשים למעלה הם למטרת ניקיון. אוי, הנשמה? זה מרק. לתקות הנשמה, בטח. הנשמה צריכה ניקיון. ראית פעם בגד מלוכלך, כתם שיש על שטיח, איך פעם היו מנקים את השטיחים? היו מעמידים את השטיח וכמה מכות, עד שזה יצא. רגיל, כן. רגיל. ברוך אתה אדוני. אמן. אז זה העניין של חיבוט הקבר, שחובטים את הנשמה כשהיא עולה למעלה, כי נשאר בראש, גם אם היא העלתה לקדושה חזרה, את החיות שהוריד על הקליפות, אבל נשאר קצת רושם, קצת איזה כתם, קצת אבק, צריך לנער אותו. כמו שהתבהר לקמן, כמו שאמרנו שהוא מבהר את זה עוד מעט, בפרק ח'. אבל מי שמאוד מעניין אותו לדעת על העונשים, סוגי עונשים וכאלו, אז יש לנו ביום שלישי רביעי קצת ביור על זה בחסידות, מה שבדרך כלל אין לנו הרבה. וכן החיות שבטיפות זרע שיחצום... איפה בתניא? כן. שלישי ורביעי? ביום שלישי רביעי בתניא, כן, פרק ח'. טבת, קנינו ספרים, אתמול הלכנו כל המשפחה לכפר חב"ד לקנות ספרים. אני גם קניתי. קנית איפה? באינטרנט. באינטרנט, יפה. זה טקס כאילו זה חג, והרבי ביקש לציין את זה בין השאר על ידי רכישת ספרי קודש. לא ידעתי שאפשר היה אתמול שיהיה פתוח מוצא שבת. אמרתי אתמול. כן, אמרת, אבל לא חשבתי שזה יהיה פתוח מוצא שבת. אבל מה הלך שמה? גם היום יהיה פתוח עד הערב, עד הלילה. כן, כן. אז בגלל זה הזמנתי כאילו. אוקיי, בסדר גמור, אותו דבר. אז כדאי לנסוע לכפר חב"ד היום עם הילדים, אתה שומע יוגב, לקנות ספרים. יש שם אוהלים, יש מבצעים. אז קניתי גם היום יום מבואר. מה זה מבואר? הוא מביא את המקור של כל היום, של כל פתגם, כי היום יום זה ליקוד פתגמים שהרבי ליקט מהרבי הרייץ, ולפעמים זה חלק ממכתב, חלק ממאמר, חלק משיחה. אז הוא מביא את המקור של זה. קצת רקע, כי לא תמיד אנחנו יודעים את הרקע. ועוד כרך של חסידות מבוארת על תניא.
כל שנה נדמה לי בערך מוצאים ספר אחד, זו עבודה מאוד מאוד רצינית. אז אם מוצאים זיורים על התניא, יש המון ספרים על התניא, אבל אפשר להוציא גם תוך שנה על כל התניא. כשעושים עבודה מאוד מאוד יסודית וזה, אז כל שנה מתקדמים ב4 פרקים. יש את הרב גרין הרב גרין. כן, הוא... אבל החסידות מבוארת על התניא זה משהו תקדימי שאין לו משהו שמשתווה לו מבחינת העבודה. גם מי שעורך את זה, זה אנשים, יש להם ידיעה עמוקה מאוד בחסידות, אנשים שערכו הרבה מאוד ספרים, חלק מהם היו שותפים בעריכת השיחות של הרבי. אז יצא עוד ככה שנה. יש גם סדרה כזאת של פניני התניא. פניני התניא יש, נכון, הרב גינזבורג, עליו השלום. יש את מה שיש בדבר מלכות, זה שיעורים מספר התניא, זה נדמה לי הראשון שיצא, וזה עבר את ההגעה של הרבי. הרבי עבר פה על כל מילה, זה התחיל משיעורי תניא על הטלפון, ברדיו, שהיה בארצות הברית, באנגלית נדמה לי. כל מוצאי שבת. והוא כל פעם היה מכין את זה ומביא לרבי להגיע לפני. ואז היו מנצלים את זה כדי לשאול את הרבי כל מיני שאלות על התניא, זה היה הזדמנות. כל פנים, אז צריך לנצל את זה, לקנות באינטרנט, וזה ככה הרבי ביקש לציין את היטבת. וכן החיות שבטיפות זרע שיצאו ממנו בתאהבה בעמית, שלא קידש עצמו אישה תשמיש עם אשתו טהורה. הוא אומר את זה, אני קורא את זה מתוך הביאורים בספר תניא, כי בפנים נשמטו כמה מילים. אז הוא עשה את זה אשתו טהורה, הכל היה באופן המותר על פי הלכה, אבל כיוון שזה בא כתוצאה מתאהבה והוא לא קידש את עצמו, אז מה קרה? זה אותו רעיון, החיות של זה ירדה לשלוש ליפות הטמאות. כשהוא עושה תשובה הוא צריך להחזיר את זה חזרה. אבל עדיין נשאר ממנו רושם. שאין כן מאכלות אסורות וביות אסורות. פה הולך לדבר על 3 ליפות הטמאות. קליפת נוגה יכולה לעלות לקדושה. זה מותר זה פתוח. דבר אסור הוא קשור. שאין מ3 ליפות הטמאות לגמרי, הם אסורים וקשורים מידי החיצונים לעולם. תמיד. ואין עולים משם מהקליפות עד כי יבוא יומם, עד שיבוא היום שהקליפות ייעלמו, ויבולה מוות לנצח, כמו שכתוב, את רוח הטומאה באוויר מן הארץ. שמה זה אומר? זה אומר שכאילו אין דרך באמת לנקות את זה? לא, הוא שוב פה, עד שעשת תשובה גם. רגע, אז קודם כל אומר כשיבוא המשיח, אז לא, קודם כל מדבר על הקליפות עצמם. הקליפות עצמם ייעלמו כשמשיח יבוא. זה בסדר. לפני זה. עכשיו, מה קורה לפני כן? אז הוא אומר, יש עוד אפשרות. או, עד שיעשה תשובה גדולה כל כך, שזדונות נעשו לו כזכויות ממש. יש רמות שונות בתשובה, יש זדונות נעשו כשגגות ויש כזכויות. מה גורם לתשובה, איזה תשובה גורמת לזה שהזדונות יהפכו לזכויות? שהיא תשובה מאהבה, מעומקא דליבא. באהבה רבה בחשיקה, בנפש ובקל דבקה בו יתברך, וצמא נפשו להשם. קרץ, רואים את זה לפעמים דווקא אדם שחוזר בתשובה, יש לו צמאון יותר חזק. קרץ עייפה וצייה, למה הוא כל כך צמא? בגלל להיות כי עדינה הייתה נפשו בארץ צייה בצל מוות, היא הסתרא אחא, הוא חורקה מאור פני השם בתכלית, ולזאת צמא נפשו ביתר עוד מצמאון נפשות הצדיקים. צדיק כל הזמן נמצא במצב של ריוויון, אז הוא אין לו צמאון, הוא לא יודע להעריך את זה. כמו אדם שנולד בבית עשיר וגדל באופן כזה שיש לו כל מה שהוא רוצה, והוא לא יודע כל כך להעריך מה שיש לו. ואילו אדם שגדל בבית עני שאין שמה, ופתאום הוא מגיע למצב שיש לו את כל הדברים שהוא צריך, ובלי לבדוק פעמיים הוא יכול, לא יכול, הוא יודע להעריך את זה הרבה יותר, עד שגם הוא מתרגל. אבל בינתיים, בהתחלה, הוא יודע להעריך את זה. אותו דבר, הצמאון מגיע מריחוק. אדם שרחוק פתאום יש לו, כתוב על בעלי תשובה, כתוב בחיל היתיר, שהכוח אצלם הוא יותר חזק, יותר בתשוקה כמו שהוא אומר פה. ואז יוצא, מה ההיגיון פה? יוצא פה מצב הפוך על הפוך, שמה גרם לו לתשוקה הזאת, לאהבה הזאת, כמו שאומר פה, צמא נפשו להשם? דווקא הזדונות, דווקא העבירות. אז כאילו העבירות פה הביאו אותו לתשובה. לכן הזדונות נעשו לו כזכויות, כי לזדונות יש פה מניות בתשובה שהוא עושה. מדהים. זה באמת מדהים. זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה. הקדוש ברוך הוא עשה את התופעה הזאת כדי שיהיה אפשר להעלות את הזדונות לזכויות. יכול להיות שזה לא יהיה ככה. אתמול היה כתבה על אלה שעושים את שביל ישראל, לא יודע אם יצא לכם לראות. ראיתם את זה? אז זה מדהים, כי אתה יודע, כי הרבה צעירים בכל אופן, אנשים שאוהבים לטייל בעולם וזה, לא היה להם אפשרות בגלל הקורונה וזה, אז
כאילו גילו מחדש את שביל ישראל. אז מדברים על זה שהרבה אנשים עושים, ואז אז הרבה מדברים כאילו שעשו את מה שנקרא מסע אל עצמם בתקופה הזה, והרבה חלק מהזה, גם הסתכלתי בפייסבוק אחר כך, הרבה אנשים פתאום אומרים שהם היו כאילו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, ופתאום מזכירים את אלוקים כאילו, אתה יודע, פתאום, בטבעיות כזה מזכירים, מצאתי מה זה, איך הבריאה, הרבה דברים שכאילו, אתה יודע, אנשים שלא קשורים לזה בכלל, אתה יודע, אין להם שום מעידים על עצמם שאין להם קשר. כן, כן. הם היו 3 חודשים, חודשיים, 3, כמה שעושים למסלול. כן. ופתאום מגלים דברים, אתה יודע, על עצמם, על אחרים. וחלק מהדברים זה היה זה. טוב. זו הסיבה שלא נותנים לאנשים לעצור. אם אנשים יעצרו מהחיים, הם הבינו שיש משהו חוץ מהמרוץ אחרי הכסף. נכון. אז הקדוש ברוך הוא עושה לפעמים את הבריאה קצת. נכון. כן, עוצר אותם. וחלק יודעים להפנים את העניין, ובזכות זה כמו אבל אני אגיד לך את האמת, אני קצת מאוכזב, כאילו, אתה יודע, כמה שזה נשמע לא טוב, כאילו, אבל מזה שכאילו, לכאורה, עכשיו המגפה הולכת להיעלם נגיד, לא יודע אם זה יקרה, אבל זה כאילו, היה לנו פה איזושהי תקופה של כמה חודשים, אולי שנה, לנסות לעשות איזשהו מהפך רציני בעולם. כן, וזה לא קרה. וזה לא קרה. כל כך, אני לא יודע. נראה לי שזה לא... טוב, כנראה שם... אחרי השבוע ואמרו לו שקמה מדינת ישראל. כן. אז הוא בכה. מי? אמרו לו, למה הוא בוכה? הוא אמר, אני חושב שאחרי מה שעברנו יגיע המשיח. הוא אומר, קמה מדינת ישראל, זה מה שקיבלנו. גם אנחנו היום, אחרי כל הבלגן ואחרי הכל, צריך לראות מה באמת אנחנו... צריך לדעת, נכון, להפנים את זה ולהפיץ את זה. גם אחרי 6 הימים הייתה התעוררות גדולה. אני הייתי ילד, בגיל 14, כבר הייתי ילד גדול. כל פעם שיש זה שיטה. אתה יודע מה זה מלחמת 6 הימים, 6 ימים. אבל זה כזה, אתה יודע, לא באמת קוטש, כאילו, עד שאתה לא קוטש את האנשים, לא... אני חושב להפוך. כשאתה נותן חסד, יש לך התקרבות. הם יודעים כן להתקרב. כן, אבל אתה רואה שכאילו מתי קורה באמת התקרבות? באמת, אחרי דברים קשים מאוד, אתה יודע. מלחמות, אחרי זה, אחרי דברים מאוד קשים, כאילו. איזה חסד היה גדול כזה שהוא... זה צריך להיות עוד יותר עמוק. קשה לראות את זה, אתה מבין? זה אנשים יותר עמוקים, אבל רוב האנשים היום הם... כן, אתה קוטש אותם בשביל רק בשביל להביא סימן כזה. לפני 4-5 שנים, לא היה כמעט אנשים פה בבניינים, לא פה ולא שם. נכון. לא היה כמעט אנשים, תראה עם הקורונה, ברוך השם. נכון, עם ישראל מתעורר. לכן הקליפה משתוללת. היא יודעת שעוד מעט משיח מגיע וזהו, גלגולה מוות לנצח. לזה יש בלבול גדול בעולם עכשיו. לכן אנחנו צריכים להעיר את האנשים. באלף ובעין. כמאמרם ז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים חולי, מה המשך? אין צדיקים גמורים עומדים. למה? למה? כי הוא מסביר פה, יש כמה ביאורים, פה מה שהוא מסביר, בגלל שהצימאון שלהם חזק יותר. והם יכולים לעשות משהו שצדיק לא יכול לעשות, לעלות על ניצוצי קדושה שבשלוש טיפות הטמאות. צדיק שבא לשאול את התורה, התורה אומרת לו, אל תתקרב לזה. אבל בעל תשובה שכבר יתעסק עם זה, בסוף, כיוון שזה מה שיכול להביא אותו, מה שמביא אותו לתשובה, אז הוא העלה את הניצוץ שנמצא בשלוש טיפות הטמאות. שבדרך אלוקים עשה את האדם ישר, אי אפשר להתקרב לשם. דווקא הם יכולים לעלות אותו. אז במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעלות. לא יכולים לעמוד. אני מכיר את זה שהיה פעם בלן במקווה. משה! מישהו נכנס למקווה, פחד שיקחו לו משהו מהכיס במקווה. אז הוא מביא לבלן בכניסה למקווה. זה היה ביום שישי, יש בלן שיושב שם. אז הבלן שם את זה, תולה את זה גבוה כדי שלא יתקרבו. הוא אומר לו פה, כל הצדיקים לא יכולים להתקרב לזה. הוא אומר לו, תעלה את זה יותר גבוה שגם בעלי תשובה לא יוכלו. אני אספר לך משהו כזה. רגע, אבל תשובה מהעבר הבא זו, אמרו שזדונות נעשו לו כזכויות. למה? הועיל, זה המילים, מילים מאוד חזקות. הועיל ועל ידי זה בא לעבר הבא זו. על ידי החטאים הוא הגיע לעבר הבא. בלי זה רגע הוא לא יכול להגיע. המשל של רבי ריאץ מביא שאדם בורח אש או אדם רץ $1,000,000. מישהו מתקרב ראשון לקו הסיום, קבל $1,000,000. מי רץ יותר מהר? זה שבורח. זה שפתאום מגלה כוחות נעלמים. אז דווקא הצדיק הוא רץ $1,000,000, הוא יודע שתורה ומצוות זה בין ארוך $1,000,000. אבל הבעל תשובה שבורח מהרע, אז הצימאון שלו הרבה יותר חזק. והתשובה שלא מאהבה זו, אף שהיא תשובה נכונה, והשם יסלח לו מי שדואג. בכל מקום לנו עשו לו כזכויות, ואין עולים מהקליפה לגמרי, עד את קץ, שיבולה המוות לנצח. ומה של היום, איזה פרשה אנחנו מתחילים היום? ויגש. מי ניגש למי? ויגש ליעקב. יום טוב, אור.
ניגש ליוסף. מי ניגש למי, משה? יוסף. כי לא למדת עוד עדיין את הפרשה. בוא נלמד עכשיו, ואז תדע. אתה צודק. ויגש אליו יהודה. אני להגיד לך ברשותך הרב, שאתה אמרת דברים יפים, אבל כתוב גם על הצדיקים, זה השער להשם צדיקים יבואו בו. למה צריך שער? לכל הצדיק לא צריך שער, צריך עולה ויורד. אבל הרשע, הוא הפך את עצמו, שער, תהפוך את עצמו, תהפוך שער, זה רשע. יפה. אז או צדיק או רשע, אז לכן רשע... מי שרוצה חומש, יש פה חומש. אז הוא נהיה צדיק, אז לכן אומרים, זה השער להשם צדיקים יבואו בו. משה, בוא תהיה איתנו, משה. משה. ויגש אליו יהודה. אני פשוט הולך הביתה, אני חייב... אתה לא חייב שום דבר, משה, תאמין. אשתך רגילה שאתה אומר לה שאתה בא אחרי 10 דקות, זה לוקח שעה. בוא נראה עכשיו יצאים פה. בקיצור, הרב. ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני. כבר הגענו כבר לחומש, זה מהר יחסית. מה הוא אומר לו? בי אדוני, בבקשה. בי זה בבקשה. ככה אונקלוס מתרגם, בוואו. ידבר נא, עוד פעם, מדבר אליו יפה, נא זה בבקשה. עבדך, תן לי רשות לדבר, דבר באוזני אדוני. רק דבר אחד אני רוצה לדבר. ואל יחרבך בעבדך, אל תכעס עליי, כי כמוך כפרעה. מה כתוב פה? אומר רש"י, דבר באוזני אדוני, ייכנסו דבריי באוזניך. זאת אומרת, אני מבקש ממך שתקבל את מה שאני אומר. הוא מדרשו יהודה בא ורומז לו פה משהו. אומר לו, סופך ללקוט עליו בצרת כמו שלקה פרעה. כשפרעה התקרב והתחיל לעשות בלגן, די זקנתי שרה. כתוב, וינגע השם את פרעה נגעים גדולים ואת ביתו, על דבר שרה יש את אברהם. מי שמתחיל איתנו מקבל נגעים, אז תיזהר. על מה היה? על לילה אחד שיקבע. אז הוא אומר לו, כי כמוך כפרעה, אתה עלול לקבל את העונש כמו פרעה. אז לא כדאי לך להתחיל איתנו. אבל זה ברמז, כי הוא מכבד אותו בגלוי. דבר אחר, הוא בא להגיד לו, הוא בא לרמוז לו, שהוא נוהג כמו פרעה, מה פרעה גוזר ואינו מקיים, מבטיח ואינו עושה, פוליטיקאי בעברית, גם מבטיח ולא מבטיח לקיים, אפילו לא צריך להתנצל על זה, כמו שאנחנו רואים את מנהג הפוליטיקאים, שהם לא מרגישים אפילו צורך להתנצל על שקרים. זה לא שמתחילים להסביר למה הורידו שפם ולמה פתאום לא מגדלים. זה ברור, אמרתי משהו, וזה לא קשור, יכול להיות שהורדתי שפם, זה לא קשור. אין זמן הרב להתנצל. בכלל אין צורך להתנצל. הבטחתי ולא הבטחתי לקיים, זה בכלל פשוט. גם לפיד אמר על, קוראים לזה, על ביבי, שאולי יביא חיסונים עד ינואר. כן. נו, דצמבר זה אחרי ינואר, משהו. נכון. אין בכלל צורך להתנצל. אז אומר לו, אתה כמו פרעה, אתה פוליטיקאי, פשוט אין שום משמעות למה שאתה אומר. יכול להגיד מיום עד מחר. וכי זוהי שימת עין שאמרת לשום עינך עליו. אתה אמרת ואשים עיני עליו. ועכשיו אתה רוצה לקחת אותו לעבד? אתה פשוט שקרן. דבר אחר, עוד פירוש נוסף, כי כמוך כפרעה אם תקניתני ואתה תכיס אותי, אני מזהיר אותך כי ארוג אותך ואת אדונך. זה מה שפה החבר'ה אוהבים. את זה שיהודה פה הפגין שרירים, אמר לו אתה ופרעה ביחד, שם ישמור, יש פה מלחמת עולם, זה שתי מעצמות, יהודה ויוסף. זה מלכות יהודה, מלכות יוסף. זה לא פשוט. חסידות מוסבר כל העניין הזה, כמו שקצת נגענו בזה ביום יום. כתוב שסמיכת גאולה לתפילה זה עניין של הגשת יהודה ליוסף. גאולה זה יוסף, מבחינת יסוד. והודעה זה מלכות. מה זה משיח בין יוסף עכשיו? בין דוד אני מבין, מה זה בין יוסף? משיח בין יוסף. הוא צריך למות. אנחנו לא כל כך מספיק ברור לנו מה זה משיח בן יוסף, אבל העניין של יוסף דיברנו, זה עניין של לימוד תורה וזה עניין של המידות. לא כל כך, יש על זה כמה הסברים, העניין של משיח בן יוסף, זה מובא במקורות, זה דבר שקיים, אבל להלכה, לפועל מה שיהיה, המשיח שיגאל אותנו זה משיח בן דוד. כן, ברור. למה? כי ראינו, המעלה של המעשה תתגלה לעתיד לבוא. טוב, אנחנו חוזרים לפשוטו של מקרא. אדוני שאל את עבדיו לאמור. ואז הוא מתחיל להגיד, ביקש מיוסף להתחיל לשמוע למה שהוא אומר. אז הוא מתחיל מתחילת הסיפור, מה שנוגע לו. פעם הראשונה שבאנו, באת ושאלת אותנו, יש לכם אב או אח נוסף שלא הגיע איתכם? מה הוא רוצה להגיד לו? וזה אומר רש"י, מתחילה בעלילה באת עליהם. זאת אומרת, באת, חיפשת אותנו.
חיפשת, כמו במשטרה, שרוצים לסמן מישהו, אז קודם כל באים ושואלים, אולי אתה יודע עליו משהו, אולי זה מה שאומרים, אותו דבר, העולם לא השתנה. למדו משם. יש לכם מבוח, מה הבעיה בזה שהוא שאל אותם? אומר רש"י, שיהודה אומר לו, למה היה לך לשאול כל אלה? ביתך היינו מבקשים, או אחותינו אתה מבקש. מילא אם היינו רוצים פה לעשות איזשהו חתונה, אז מובן שרוצים לבדוק על המשפחה. נושא אישה צריך לבדוק באחייהם, רוצים לבדוק משפחה טובה, משפחה עבריינית, משפחה זה, משפחת פשע, לא יודע, צריך לבדוק. אבל לא באנו בשביל לעשות פה, לשבור פה כוס. כשהתחלתי ללמוד, הבנתי שגם מישהו ישב בכלא זה לא סוף העולם. כל צדיק וישב בכלא. ואף על פי כן, ונאמר אל אדוני, לא כיחדנו ממך דבר. זה הפוך אבל. גם יוסף ישב בכלא. ישוע, זה הפוך. אם אתה לא יושב בכלא, אתה לא צדיק. כן. גם יוסף ישב בכלא. זה מדהים, נכון? זה עולם השקר. ואף על פי כן, ונאמר אל אדוני, כיחדנו ממך דבר. לא העלמנו ממך אפילו דבר אחד. ונאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן. אח שהוא ילד זקונים קטן, ואחיו מת. ויוותר הוא לבדו לאמו, ואביו אהבו. למה הם אמרו ואחיו מת? למה יהודה אומר לו ואחיו מת? אומר רש"י, למרות שיוסף היה חי, בפני העירה, היה מוציא דבר שקר מפיו. אמר, אם הוא אומר לו שהוא קיים, יאמר אבי הוא אצלי. הוא פחד להגיד את האמת, כי אם להגיד את האמת, תגיד, רגע, יש לכם עוד אח, תביאו אותו. אז מראש אמרו, אחד מת. לבדו, ויוותר הוא לבדו לאמו, ואביו אהבו. מה זה לבדו לאמו? מאותה אם אין לו עוד אח. אמא שלו כבר לא בחיים. לא שהוא נשאר לבד לאמא. הכוונה היא, נשאר לבד מאותה אמא. ותאמר לעבדיך הורידוהו אליי, ואשימה עיני עליו, ואני אראה אותו. ונאמר אל אדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת. מה הכוונה? אם יעזוב את אביו, לא ועזב, ועזב המשמעות היא, אם יעזוב את אביו, דואגים לנו שמא ימות בדרך, שהרי אמו בדרך מתה. ותאמר לעבדיך, אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם, לא תוסיפון לראות פניי. היה קשוח מאוד. ויהי כי עלינו אל עבדך אבי, ונגד לו את דברי אדוני. עלינו לאבא שלנו, ספרנו לו את הכל, ואומר אבינו, שובו שברו לנו מעט אוכל, תקנו לנו קצת אוכל. ונאמר, לא נוכל לרדת אם יש אחינו הקטון איתנו וירדנו. מה זאת אומרת אם יש אחינו הקטון איתנו וירדנו? אם אתה מביא לנו את האח הקטן איתנו, אז נרד, ואם לא, לא נרד. למה? כי לא נוכל לראות פני האיש, ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם, הרי אתם יודעים כי שניים ילדה לי אשתי רחל, ויצא אחד מאיתי ואומר אך טרוף טרף, ולא ראיתי ודנה. ולקחתם גם את זה מעם פניי, תקחו עכשיו גם את האח השני ממני. וקראו אסון, הרי יכול לקרוא לו אסון. והורדתם, ובזה תורידו את צבתי, את הזקנה שלי, ברעה שאולה. שאול זה קבר. תורידו אותי לקבר עם הצער הזה. רש"י, וקראו אסון שהשטן מקטרג בשעת הסכנה. הורדתם את צבתי, עכשיו כשהוא אצלי, אני מתנחם בו על אמו ועל אחיו. זאת אומרת, גם אמא שלו שנפטרה, זה טבעי, אנחנו יכולים להבין את זה. שאם זהו איזה אוד מוצל מאש, אז אתה אומר, אתה מתנחם גם על הקרובי משפחה אחרים, כולם קיימים בו, למעשה ממשיך את השושלת. עכשיו אומר להם יעקב, ואם ימות עכשיו בנימין זה, דומה עליי ששלושתן מתו ביום אחד. זה מה שהוא אומר פה, והורדתם את צבתי ביגון שאולה, ביום הזה כביכול אם הוא ימות חס ושלום, אז כאילו שלושתם מתו ביום אחד. ואתה כבואי, אומר עכשיו יהודה ליוסף, שאני אבוא... למרות שבנימין כבר היה אבא ל10 ילדים. נכון, נכון, צודק, אבל עדיין הקשר בין אבא לבן הוא יותר מאשר קשר של אבא לנכד. ואתה כבואי אל עבדך אבי והנער איננו איתנו, ונפשו קשורה בנפשו. נפשו של יעקב. יותר חזקה, נפש, מישהו קשור בנפש, זה לא רק...
כן, זה קשר, בא לי נתת, מה לעשות? אני שמעתי הרב סיפור ספר המצוות, רגע, תן לנו לסיים את ספר המצוות, משה. איזה עמוד זה? קוף סמך תת. המצווה פ"ד, חבל, תקרא איתנו. משה, אני אגיד לך משהו, לא כשאני קורא בבית, אני מבין הרבה פחות ממה שאני מבין פה. זה ברור, כשלומדים ביחד זה תמיד יותר טוב. אני לא יודע, אין שאלה בכלל. כן, כן, זה נכון. אני גם חושב שקרא בבית, את הרעש שלי לא... המצווה פ"ד. מה זה פ"ד, משה? פ"ד זה פרק, פ"ד. נכון, מצווה 84. הוא הציווי שנצטווינו. גימטריה. הציווי שנצטווינו להקריב כל הקורבנות. איפה מותר להקריב את כל הקורבנות? בבית המקדש. איך קורא הרמב"ם לבית המקדש? בית הבחירה. בית הבחירה, המקום שבו הקדוש ברוך הוא בחר. בלבד. יש לרמב"ם הלכות בית הבחירה. לא הלכות בית המקדש, הלכות בית הבחירה. והוא אומרו יתעלה ושם תעשה כל שאנוכי מצווך. וכאשר רצו לקיים את ההזרה להקרבה בחוץ של איזה קורבן שיהיה מכל הקורבנות, כשרצו לקיים את ההזרה, את הלא תעשה, את האיסור, לא להקריב מחוץ לבית המקדש, הביאו ראיה מאומרו יתעלה פן תעשה עולותיך בכל מקום. זאת אומרת, פן תעשה עולותיך, אסור לך להקריב את העולה בכל מקום. אמרו בספרי אין לי אלא עולות שאר קודשים מנין שאסור להקריב בכל מקום. תלמוד לומר ושם תעשה, איפה זה שם? יפה, כל אשר אנוכי מצווך. זאת אומרת, לא רק קורבן עולה. ועדיין אני אומר, אולי קורבן עולה יהיה בעשה ולא תעשה. מה זה העשה? אדם שמקריב קורבן עולה בחוץ עובר גם על עשה ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווך, שם ולא מחוץ לבית הבחירה. וגם על לא תעשה, שאמרנו קודם, פן תעלה עולותיך בכל מקום. שאר קודשים שלא נאמר עליהם פן תעלה עולותיך בכל מקום לא יהיו אלא בעשה. אז אולי נגיד ששאר קודשים שלמים, קורבן אחר שהוא לא עולה, יהיה רק בעשה, יעבור רק על עשה. תלמוד לומר ושם תעשה כמו שעבר במקומו כשנדבר על עליו. ועניין אומרם בעשה ולא תעשה הוא שהמקריב עולה בחוץ עובר על מצוות עשה ומצוות לא תעשה, על מצוות לא תעשה שנאמר פן תעלה עולותיך כמו שאמרתי קודם, ועל מצוות תעשה שנאמר ושם תעשה כל אשר מצווך, שם בבית המקדש הוא מקריב מחוץ לבית המקדש עובר על העשה הזה, וזה לא עשה שם. ושאר קודשים לא יהיו לה בעשה, כלומר הוא מסביר שעבר על מה שאמר לו ושם תעשה כל אשר מצווך בלבד. זה מה שהיה אב אמינא, ונתבהר שם בספרי שגם שאר קודשים הם בלא תעשה נוסף על העשה. מי שרוצה לראות הביאור אז אומר כבר מבואר שם, כבר נתבהר בסוף מסכת זבחים שכל הקודשים, לא רק עולה, שיקרבן בחוץ הרי לו בעשה ולא תעשה וחייבים עליהם כרת. הנה נתבהר מכל מה שאמרנו, שזה שנאמר ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווך, מצוות עשה גמורה. מצווה פ"ה, הציווי שנצטווינו, כמה זה פ"ה? כמה זה פ"ה? זה 90 פ"ה, 85. לא, אמרת, הפ"ה זה 90. אתה לא מורכז היום. לא, הפ"ה, הוא חשב הפ"ה. רק פ"ה התכוון. הציווי שנצטווינו להביא כל מה שנתחייבנו. חטאת ועולה והשם מושלמים, בית הבחירה, אף על פי שהם בחוץ לארץ. זאת אומרת, אני אגיד אני בחול, אז מה עכשיו אני אביא את הכבשים לבית המקדש? אבל אצלהם זה היה הרבה פחות מאשר היום. כאילו, להגיע לשוגג, מה פשוטה להם? מה? אין לנו יותר בתנור נגמר, אין לך יותר שוגג. מה יש להם לעשות? להתכסה בשמיכה? אין פה יותר מדי. אבל היום, שמע, אתמול קמתי משינה בצהריים, קמתי, הייתי כולי מסלול, קמתי לשירותים בגלתי קרוב. גם לי קרה איזה שחיביתי את האור. הגעתי להפסיק, ידעתי שש. בשנייה הראשונה ונגעתי בו. גם אני לפעמים שמתי, אתמול באמת במקרה יצא לי ככה. וזה לא כאילו שאתה... הסיפור שלנו היום לחטאת הוא הרבה לא דבר מה שראה אצלם. היום כאילו... יש הרבה יותר אפשרויות. אני משתדל, ואני חושב, לפני שאני עושה דבר... לדים זה דרבנן, שוגג דרבנן. כן, אבל עדיין... לא מביאים על זה קורבן, על איסור דרבנן. גם לי אותו דבר. יצאתי, הייתי ערגיע. אז צריך ללמוד יותר חסידות ולהיות יותר מומחים בקדושה. אתה יודע מה? דיברנו על זה פעם. אף פעם לא קרה לי. על הסגולה שיהושע אמר. יהושע, אמרתי את הסגולה שלך בשיעור נשים שמסרתי פה. הסגולה לא לשכוח מתי יום הולדת של האישה. יהושע אמר סגולה, פעם אחת לשכוח זה סגולה לא לשכוח.
אז כתוב בחסידות... אתמול הלכתי איתה לקניון, אני חוגג בתאריך העברי. זה התאריך העברי שלי, עוד לא הגיע. אבל אנשים של היום חכמות, הן מחכות עד שיגיע התאריך העברי. יש גם לועזי וגם עברי, זה שניהם ביחד. כשהלכתי עם אשתי, קניתי לה את המתנה שהיא רוצה, אמרתי לה, עכשיו יש, היא אמרה לי לא, אמרתי לה בואי איתי, אני אקנה לך בתאריך שלה. אז היא אמרה לי לא, אני יבוא שאחרי, יבוא זעם, הגשם. טוב. בקיצור, אתמול יום שישי הלכתי איתה, אמרתי לה, בואי נקנה לה. על כל פנים, אז העניין של שוגג, כתוב בחסידות, למה צריך לזה כפרה? כי זה בא מהתגברות הקליפה. יותר מדי מונחים אנחנו בשטויות. צריכים יותר להיות מונחים בקדושה. מה עושים במצב כזה? המצווה פהיה, בואו נתקדם. אם בן אדם נגע בחשמל בטעות, כאילו, אתה יודע... תורם כמה שקלים לבית חב"ד ומסדרים לו את זה. לא, אני שואל, אני לא יודע. זה של בית חב"ד זה בסדר, אין לי בעיה. מה צריך לעשות? צריך לדאוג שזה לא יקרה, מכאן ולהבא. וכדי שזה לא יקרה צריך לראות. אז אני אומר, צריך לבדוק את הבעיה מהשורש, טיפול שורש. חסידות מסבירה מה השורש של עבירות של העבירות של שגגה, של שוגג, חסידות מסבירה שזה בא מעודף קליפות, גם קליפות של קליפת נוגה, לאו דווקא 3 קליפות הטמעות. ככל שאדם מונח יותר בקדושה ונמצא יותר בקדושה ופחות שקוע בקליפות, אז זה פחות סיכוי שזה יקרה. אז צריך להגביר קדושה. אני קונה מחב"ד, תגיד מחב"ד, הכל חב"ד. בסדר, אנחנו לא מדברים פה על בעיות בכשרות. לא מדברים על בעיות בכשרות. מדברים על זה, בכללי. כשאדם עובר עבירה בשוגג, הוא צריך יותר להגביר את הקדושה. זה התיקון, זה התיקון. או שאולי תפסיק לקנות בחב"ד לרופא. הציווי... אני למדתי בחב"ד, זה משהו אחר לגמרי, תאמינו לי. לא שאני אומר את זה, קניתי של הרב מחפוד, הייתי... אמר מי לנו גדול מרבי ישמעאל של התורה ואיתה את הנר. לא בגלל שהם לא טובים. ואמר, וכתב על פנקסו, כשבני המקדש אביא חטאת שמנה. אז אם זה רק... מה הסיכוי? חטאת שמנה, אני צריך להביא כל חטאת, אני אביא רק את הרזות. זה שמנה... אתה יודע מה אומרים? אנחנו אומרים כל יום. ביום שאומרים את החנון. שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כאילו מה? כאילו הקרבנו קורבן. איזה קורבן אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הוא נשלמה? פרים שפתנו. עכשיו, היו הרבה קורבנות, שעירי עזים, כבשים, מילים. פר זה הכי יקר, הוא שלמה פרים שפתנו. למה אומרים שהתפילה שלנו היא כמו פר? כי אם אני לא משלם... אם אנחנו לא משלמים, אז למה שזה לא יהיה כמו פר? גם ככה לא משלמים. בסוף יפדו את זה מאיתנו, אתה יודע, אבל יגידו, עושה את כל התפילות. הציווי שנצטווינו, מקודם דיברנו על לא תעשה. יש רמ"ח עשה שעשה לא תעשה. לא תעשה זה לא להקריב את הקורבנות מחוץ לבית המקדש. מצוות תעשה זה להביא כל מה שהתחייבנו חטאת בעולה והאשם מושלמים לבית הבחירה אף על פי שהם מחוץ לארץ, כלומר אף על פי שנתחייבו בהם בחוץ לארץ, הרי נצטווינו להביאם לבית הבחירה. וחובה להעלותם על אף ריחוק הדרך. ואינו רשאי לפדותם. זאת אומרת, לא כמו במעשר שני נניח שאדם מחלל את הקדושה של הפירות על מטבעות, עכשיו הוא יכול לאכול את הפירות בחולין, והוא מעלה את המטבעות בקדושה לירושלים, ושם קונה פירות, נניח, ואוכל אותם בקדושה בירושלים. אוכל אותם בירושלים. בקורבנות זה לא ככה, בעלי חיים זה לא ככה. הוא צריך להביא, לעלות על אונייה ולהביא אותם. ואומרו יתעלה רק קודשך אשר הולכם דרך, תישא ובאת אל המקום. לשון ספרי, רק קודשך, אינו מדבר עליו בקודשי חוץ על הארץ. תישא ובאת מלמד שחייב בטיפול הבאתו, עד שיבינו על בית הבחירה. דבר שם שזה אינו מדבר עליו בחטאת, והאשם, ועולה ושלמים שנתחייב האדם. מדובר רק על קורבנות שאדם מתחייב. בקיצור, לא כדאי לעשות בחוץ לארץ עבירות, צריכים להביא אליהם קורבן. כי אחרי זה להסתחב עם זה לארץ. המצווה משלימה 90. ההזרה שהוזרנו, צריכים לקנות נדל"ן בארץ, עוד מעט הכל יהיה יקר, כי מי שגר בחו"ל יצטרך לשרוף את הבהמות וזה. מצווה משלימה 90. לשים מחסנים בזה. כן, מחסן. נעשה פה מחסן לפרות. כן, אבל אמרנו שמי שגר בחו"ל צריך להביא את הבהמה משם. שיביא לפה. מי ששליח בחב"ד, הוא צריך לקנות גם... חובה להעלותם. רגע, להביא משם, הוא לא יכול לקנות פה נגיד? הוא לא יכול לקנות פה נגיד? אז פה משמע שהרמב"ם כותב שהוא לא רשאי לבדות אותם, חובה להעלותם. מה, באמת להעלות? זה נשמע לי כזה שהם עושים דבר כזה. בעולם, אז איך הם יקנו דירה? כולם יקנו דירות פה?
שיבוא לארץ? אני יושב את הנגב, מה הבעיה? קיבוץ גלויות, מה? הקדוש ברוך הוא נותן להם. קבץ כתוב גלויות. עתידה ארץ ישראל, שפשוט בכל אין בעיה. אני אומר, כל חב"ד, הם יושבים יש עוד יהודים, חוץ מחב"ד יש עוד לא, יהודים. אני מתכוון להגיד על החב"ד עצמם. זה גם כן. המצווה משלימה 90. מה, נהיה פה מעצמה נהיה פה? שהם לא חייבים לקרוא כמה עוד לארץ. איזה יהודים יש בעולם? 6.5 מיליון? יותר אולי, 8 מיליון. איפה? בעולם? מדובר בסך הכל 14-15 מיליון יהודים. קטנה. שנה, האזהרה שהוזהרנו מלשחוט. רק במספר, אבל... אנחנו נמצאים פה בהר ציון. זה הר ציון. זה בית המקדש, המקום של בית המקדש. פה זה. ועלו מושיעים בהר ציון. לא נשפוט הרסה. כל השכונה קרובה לבית המקדש, הר הצופים. ואנחנו פה מקבילים לבית אני המקדש, הר גרתי, ציון. ואיפה אמרתי? משה, מצווה משלימה 90. יכולים להתקדם. האזהרה שהוזהרנו מלשחוט שום דבר מן הקודשים בחוץ. מקודם דיברנו לא להקריב קורבנות בחוץ. עכשיו הוא מדבר על לשחוט קודשים בחוץ. וזה נקרא שוחט בחוץ, שחוטי חוץ. וכשמנו בריש כרתות כל מחויבי כרת, מנו השוחט והמעלה שניים. אחד ששוחט קודשים בחוץ, ואחד שמעלה קודשים בחוץ. מקריב. זה שהשוחט בחוץ חייב כרת, אף על פי שלא העלה למזבח, לא יקריב, אלא מי ששחט בלבד, הוא לשון התורה. לומדים את זה מהמילים בתורה. והוא אומרו יתעלה אשר ישחט שור או חסב או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה. מה זה חסד? כבש. למה התורה קוראת לזה כסף ולא כבש? אז יש לזה בחסידות, זה דבר נפלא. חסידות מסבירה את זה. או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח או אל מועד לא הביאו להקריב קורבן להשם, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונחרט. מה זה נחרט? כרת. כרת. והאזהרה שלו, כלומר האזהרה על שחיטת קודשים בחוץ, אינה בפירוש. אבל נלמדת בדין, לא ענש הכתוב, אלא אם כן הזהיר. יש לנו כלל, אין עונשים אלא כן מזהירים. מאיפה זה מגיע? מזה שהחז"ל אמרו שהתורה לא מענישה אם היא לא הזהירה. לפי הכללים שקבענו בהקדמות, כותב הרמב"ם שהקדמנו למצוות אלו. כלל י"ד. וזה יש לנו גמרא זבחים. השוחט והמעלה בחוץ, שוחט ומקריב את הקורבן בחוץ, חייב על השחיטה וחייב על העלאה. אומרת הגמרא, בשלמה מלא העלאה כתיב עונש וכתיב אזהרה. עונש כתוב אל פתח כל מועד לא יביאנו ונחרט. אזהרה כתוב ושמע לך פן תעלה עולותיך וכי דרבי אבין. דאמר רבי אבין אמר רב ליה, כל מקום שנאמר ישמר פן ועל אינו אלא מצוות לא תעשה. אלא שחיטה, איפה יש לך אזהרה על שחיטה? בשלמה העונש, מילא על עונש כתוב אל פתח כל מועד לא הביאו ונחרט. אלא אזהרה מנהלן. איפה יש לנו אזהרה בתורה על לא לשחוט בחוץ? כשכתוב לך ישמר לך פן תעלה עולותיך, אמרנו שישמר זה לא תעשה, זה נאמר רק על העלות, רק על להקריב, אבל לא נאמר על שחיטה של קודשים בחוץ. איפה יש לנו אזהרה על השחיטה של קודשים בחוץ? ואחר משא ומתן, הוא כותב הרמב"ם, היה שם השקלא וטריא בגמרא, הוחלט הדבר בלשון זה. אומרת הגמרא ככה, אמרו שם תעלה ושם תעשה. שם תעלה עולותיך ושם תעשה. מקיש עלייה לעשייה. בבית המקדש. מקיש עלייה לעשייה. מה העלייה ענש והזהיר? כמו שאמרנו קודם, ישמר לך זה הזהיר. אף עשייה של השחיטה ענש והזהיר. מסביר הרמב"ם, יורו. החכמים מתכוונים להורות באומרם, בזה שאומרים שם תעלה ושם תעשה, על מה הם מתכוונים? על אומרו יתעלה ושם תעלה עולותיך. וזוהי הקרבה, כלומר הקטרה על גבי האש. ואמר שם תעשה כל אשר אנחנו מצווקה, וזה כולל ההקרבה והשחיטה, לפי שהוא גם ציווה בשחיטה. בגלל שהשוחט בחוץ ושוגג, חייב גם הוא חטאת קבועה. ומה שאתה צריך לדעת, שהמקריב קודשים בזמן הזה חוץ למקום האזהרה, חייב כרת. אדם שהקריב קודשים בזמן הזה. לא נחשוב שמדובר פה רק על הלכתה למשיח, ההלכות של משיח. זה נוגע גם להיום שאין בית המקדש. אסור להקדיש בעל חי, ואם אדם מקדיש והקריב אותו חוץ למקום האזהרה, חייב כרת. בפירוש שמרו המעלה בחוץ בזמן הזה. רבי יוחנן אומר חייב. וכן הלכה, פני שהוא ראוי להיקרב. כפי שהכלל הנכון אצלנו, מקריבין אף על פי שאין בית. מה הכוונה שאין בית שאין בית המקדש?
כבר נתבהרו גם דיני מצווה זו פרק י"ג מזבחים, אז צריך להיזהר, לא להקריב, לא להגיד, הרי הבהמה הזאת תהיה לחס ושלום, שאדם יגיד שהוא מקדיש אותה, הוא רק נכנס פה לסיפור מההפטרה. אז עדיף לא להיכנס לזה. אתה יודע, אמרת קודם לגבי הפרה, שאנחנו מפרים שפתנו. אז היה איזה שתיים, שגנבו צ'קים, הלכו לקנות מוצרי חשמל. נכנסו כמה עולה המקרר, אז אמרו לו, סתם, מה 10,000 שקל? מתפקח איתו על המחירים, מתפקח, הוריד אותו ל8. החבר שלנו אמרו לו, תגיד לי, מה התפקחת היום? ככה צ'ק גלובי. מה אכפת לך זה? אתה לא משלם את הכסף. לא נהנו שיפסיק כל כך הרבה. כמו שמזכיר לי הרב ברדיו על